לערוץ של שיילי. לפני שאתם צופים אל תשכחו להירשם לערוץ ולתת לייק לסרטון. צפייה נענה. מי זה? מי מתקשר אליי בשעה כזאתי? הלו? תקשיבי חמודה שלי, אני הולכת היום לאילת. צריכה שתשמרי על הקטנטונית. מה? לא, אני לא שומרת עליה. כן, אבל אנחנו כבר בדרך כלל. בואי חמודה, עוד מדרגה אחת. הנה הבייביסיטרית שלך להיום. מה? אני לא רוצה להיות הבייביסיטרית שלה, אבל אין מה לעשות חמודה, תהנו. ביי. מה קורה שיילי? לא פגשתי אותך מלא זמן. כן, גם אני. טוב בואי. שבי, אני שנייה מתלבשת, אני אתארגן קצת. נו, מה עכשיו? הלו. היי חמודה שלי, תקשיבי, אני גם מביאה לך 50 שקל על זה, שכחתי. אוקיי, חבל שאמרתם. תהני. תודה. אני מוכנה, מה קורה? מה קורה? מה את מכינה לנו לאכול? יודעת מה יש לנו לאכול? אוי לא. תקשיבי, אנחנו נלך למסעדה. יש, אני אוהבת מסעדה. יופי, יאללה ביי. אגב, איפה את רוצה שנשב? אני בוחרת שמה. אבל יש כאן אנשים, אז אני רוצה שמה. אבל זה יותר מדי גבוה לי, אז אני רוצה שמה. יופי, כאן זה מושלם. יופי, סוף סוף. איך קוראים למלצר? חכי, הוא תכף יגיע, הוא עושה עוד לקוחות. נו, אבל אפילו הוא לא מתייחס אלינו, חכי פה. מה? איפה זה? אתה, מלצר? מה אתה חושב לעצמך? למה אתה יושב? אני בהפסקה. מה זה הפסקה? אני נראית לך מישהי שרוצה שתהיה בהפסקה? סליחה ילדונת, אני צריך ללכת. מה? למי אתה קורא ילדונת? בוא עכשיו, אני רוצה שתביא לנו תפריט ותהיה מלצר נורמלי. כן, ברור, אני תכף מגיעה. זה גאונה אני, נכון? ממש גאונה, מה אני אגיד לך? שלום. שלום לך אדוני. מה תרצו להזמין? מה את רוצה? מה יש? יש שניצלים, פסטה, יש, תדבר כבר. כן, סליחה. יש לחמניה, שניצלים, וכל מה שתרצו. אוקיי, אני רוצה מנת שניצל. טוב, אני רוצה מנת פסטה. אוקיי, אני הולך להביא לכם. הוא התנהג מאוד מוזר. מעניין למה, גברת קטנה. שלום, האוכל שלכם הגיע. תודה באמת, כמה זמן? גם. זה המנה שלך בשבילך. פשוט לא פינו את השולחן, אז אני צריך לפנות אותו. כן. אני אעשה את זה כמה שיותר מהר. עכשיו אני תואמת. אוי, מה זה הדבר הכי חמוד שאכלתי כל החיים שלי. אל תגזימי. אני אתלונן ואתבע את החנות הזאתי. לא, למה את הולכת? חכי. אתה, למה אתה שוב יושב? אני בהפסקה. למה שמת לי חמוץ באוכל? אני לא השף, אני רק מביא את האוכל. תביא לי את השף. אם את מבקשת, בואי. הנה הוא. מה זה? זה תמנון השף. הוא בתחפושת. תן לי לדבר איתו, זול. שלום לך, תמנון. מה את רוצה, ילדה קטנה? לא. אל תקרא לה ככה, אסמוך עליי. למי אתה חושב שקראת ילדה קטנה? כן, אני מצטער. מה את צריכה? אני רוצה להבין למה שמתם לי חמוץ באוכל. אנחנו מצטערים מאוד. פשוט במנה יש
לימון? מה זה קשור? לימון עושה את החמוץ. אל תתווכח איתי, אני עוד אקבע את החנות הזאתי. הבאת שלכם. מה זה השטויות האלה? אני לא מאמינה. למה שמים לי חמוץ באוכל? באמת, אני לא מבינה איך עוד אנשים לא מתלוננים עליהם. כנראה שהשירות פה טוב, כזה. את חושבת שהשירות פה טוב? חכי שנייה. שלום לך אדוני, מה אתה אוכל? תסביר לי. אני אוכל פסטה. יופי, אבל יש בתוך לימון, אתה יודע את זה? כן. וזה לא מפריע לך בדיוק? למה זה עושה את זה יותר חמוץ? לא, דווקא אני אוהב חמוץ. אתה איש מאוד מוזר. אתה יודע שבשניצלים שמו לך חמוץ? כן, וזה לא מפריע לי כי אני אוהב חמוץ. תגידו, אנשים פה השתגעו! אנשים פה לא בסדר. למה הם לא בסדר? כי הם אוהבים את המנות האלה! אנשים פה לא מבינים כלום. טוב, אתה רוצה שנלך לאן שהוא נירגע? לא, ממש לא. בואי. לאן לבוא? בואי כבר. נראה לי אסור להיכנס לשם. אף אחד לא שאל אותם, אנחנו שילמנו על מנה, הם יביאו לי מנה. בואי כבר. אני באה. ימי, עוגת יום הולדת. אני מצטערת אם אני מבאסת זאת החמודה, אבל עוגת יום הולדת הזאת היא כנראה שמורה למישהו ואת ממש לא נוגעת בזה. אבל אני רציתי עוגה. אין לי כוח. בואי כבר, בואי נלך הביתה. אבל אני רציתי עוגה. הם יכולים לשמוע אותך, אולי תהיו קצת בשקט. מה הולך פה? אסור להיכנס לכאן. היא לא מסכימה לי את העוגה. איזה עוגה? העוגה הזאת ששם, היא לא מסכימה לי. גם אני לא מסכים. למה אתה לא מסכים? מי שאל אותך? ימי, זה היה טעים. לא, מה עשית? עכשיו גם נצטרך לשלם על זה. כן, אתם צריכים לשלם על זה. אוי בואי. רגע, אבל אתם צריכים לשלם. פעם אחרונה שזה קורה. אבל היה טעים. מה שתגידי. בואי נעוף מכאן.